את התוכנית אנחנו כאמור מתחילים עם כלכלת ליברמן. ערב טוב לך, בני רבינוביץ', עיתונאי ופרשן חרדי. ערב טוב, אמילי. ערב טוב, מירב ארלוזורוב, דה מרקר. ערב טוב. ואיציק אלרוב, מראשי המחאה החברתית, שנת 2011. ערב טוב. בואו נשמע קודם כל את ליברמן, הנה. נתייחס לנושא תעסוקה וניסיון להכניס גם את הגברים חרדים, גם נשים ערביות למעגל תעסוקה, כאשר התוכנית שלנו היא קודם כל לתת תמריצים חיוביים. אנחנו רוצים להוריד את השעות חובה מ-40 שעות ל-20 שעות לימוד בישיבה או בכולל, בלי לפגוע באותו שכר או אותה מלגה שאנשים מקבלים. טוב, שמענו את שר האוצר. אני חייבת להגיד שאני כרגע נמצאת באיזה מצב מפוצל, כי יש לנו תמיד עדיפות לתת קודם לאישה לדבר ראשונה, ומצד שני יש לי גם עדיפות לתת למי שהגיע לכאן לאולפן לדבר ראשון, אז אני ממש לא יודעת מה לעשות, כי בני רבינוביץ' יושב פה באולפן. נתחיל דווקא עם בני בגלל השאלה החרדית, שאתה פרשן בין המגזר החרדי. יש לך תשובות לליברמן? כשליברמן מדבר על תעסוקת חרדים, זה פייק מוחלט. כשמירב ארלוזורוב מדברת על תעסוקת חרדים, היא מדברת ברצינות, והיא מתכוונת ברצינות, ועל זה יש לי את הוויכוח. אבל כשליברמן מדבר על תעסוקת חרדים, מעניין אותו תעסוקת חרדים אפס. מה שמעניין את ליברמן זה איך אני מחזיק את הבייס הפוליטי שלי, שהוא שונא את החרדים, איך אני מתדלק את השנאה הזאת. זאת המטרה שלו. אני קצת מקבל כמעט באופן שוטף את מה שקורה ברשתות החברתיות ובאתרים בשפה הרוסית. אם היית נכנסת לשם ומקבלת את התרגום מהשפה הרוסית לעברית, את פשוט היית ניבלת. לשלוח אותם לתאי הגזים, דברים איומים ונוראים. תן לי תשובה עניינית לשאלת תעסוקת הגברים החרדים, שהיא שיעור נמוך מאוד ביחס לכלל האוכלוסייה, ותורמת מעט מאוד לפריון הישראלי. ברגע שאת, למשל, תקצצי במעונות היום לחרדים, כן? הרי, שוב, כשאת נלחמת נגד החרדים, את לא תגרמי למישהו שיושב בכולל לעזוב את הכולל. התוצאה תהיה שהאישה, שהיא כן עובדת וכן מביאה פרנסה הביתה, היא תיאלץ לשבת בבית. אז אנחנו מגבירים את התעסוקה או מורידים את התעסוקה. כשהוא פתאום, עם כל הכבוד, אני לא מצפה מליברמן שהוא יקבע את לוח הסדרים בישיבות, כן? פעם היו החרדים מאוד זועמים על הפקחים שהיו מגיעים משרד החינוך לבדוק האם האברכים נמצאים. אז פתאום, אני אומר את זה לגנאי של הציבור החרדי, שפתאום הלאום הליברמן שהוריד את השעות כדי להוציא את האברכים הלימודים, כל הכבוד, ליברמן הוא לא שומר הסדרים של האברכים בכוללים. מי שלומד, ילמד, מי שלא לומד, לא לומד, וכו' וכו'. ואני פה מגיע לחטא הקדמון ביותר של מדינת ישראל, שקישרה בין צבא לבין תעסוקה, ואמרה שמי שלא עשה צבא והוא לומד בישיבה לא יכול לעבוד. זה מה שהיה במשך כל השנים, ואת זה היה צריך מזמן לבטל. זה גרם לתעסוקה שחורה, אני שם את זה על השולחן, תעסוקה שחורה שגורמת למדינת ישראל להפסיד הרבה כסף, להפסיק עם השטויות האלו. מי שיושב ולומד, שימשיך לשבת וללמוד, תנו לו את הנחות בארנונה, תנו לו את מעונות היום כדי שלפחות אשתו תוכל לצאת לעבוד. ואם מירב ארלוזורוב, אני אמשיך להתווכח על תעסוקת חרדים, כי אני חושב שהגיע הזמן למדוד את התל"ג בישראל לא פר נפש, אלא פר משפחה. והמשפחה החרדית היא צרכנית ונותנת לכלכלה הישראלית המון המון כסף. מירב ארלוזורוב, יקירתי, שלום לך. המשפחה החרדית תורמת לכלכלה הישראלית, אומר בני רבינוביץ'. הרימו לי להנחתה, הכל סבבה, אבל הם לא מייצרים תוצר. כלומר, הם מייצרים, אבל מעט. משום שהגבר לא עובד, והאישה הרבה פעמים עובדת במשרות בתפוקה או בפריון יותר נמוך, כי היא מטופלת בה בילדים, ולא תמיד היא גם לומדות מספיק. דווקא נשים, אגב, עושות באמת מאמצים כבירים. אגב, האישה החרדית, להסיר בפניה את הכובע, היא חרוצה יותר מאולי כל אישה אחרת בעולם, אבל הגברים החרדים לא. ובסופו של דבר, העובדה שהם לא מייצרים תוצר, וזאת הבעיה, היא פגיעה קריטית בכלכלת ישראל. אני אגיד את זה יותר חמור מזה. אם הגברים החרדים לא ישתנו, ולא יתחילו ללמוד ולעבוד, מדינת ישראל כמדינה מתקדמת ומודרנית, לא תתקיים. עוד 30-40 שנה אנחנו מדינת עולם שלישי, ולא מדינה מערבית מתקדמת. זו המשמעות של המשך
העסקים כרגיל. ולכן שר האוצר, אני מניחה שהוא גם קורץ לבייס שלו, אני לא יכולה להכחיש את זה, אבל שר האוצר עושה מהלכים, שאם הם יצליחו, זאת השאלה הגדולה, אבל אם הם יצליחו, הם מהלכים לא חשובים, הם קריטיים לעתידה של מדינת ישראל. אני רוצה לדבר איתך רגע, לקפוץ ליוקר המחיה, כי את ראיינת לאחרונה את מנכ״ל ה-OECD הנכנס, החדש, מתיאס קורמן, והוא אומר דברים מרתקים על המשק הישראלי, הוא תולה את עליית המחירים כאן בפריון נמוך, בהשפעה של הוועדים ובבירוקרטיה שחונקת תחרות. לא, לא, הוא לא דיבר על ועדים. הוא דיבר על פריון נמוך, והוא דיבר על בירוקרטיה חונקת, הוא דיבר בסוף על חוסר היעילות של המשק הישראלי. אנחנו אגב יודעים את זה, כלומר ה-OECD אומר את זה הרבה שנים, אנחנו יודעים את זה הרבה מאוד שנים. מירב, האם חוסר היעילות של המשק הישראלי הוא לא קשור לחוסר היעילות, והפריון הנמוך לא קשור בהכרח לוועדים? הרי אי אפשר לפטר עובד שהוא לא עובד יעיל. אמילי, זאת לא בעיניי בעיה המרכזית של המשק. כן, זו עוד בעיה, אבל אגב, יש ועדים שהם בסדר, אפשר להגיע איתם להסכמים, את יודעת, הם מאוד תלוי בוועד, אז יפה בן דוד היא טיפוס אחד, ארנון בר דוד, אגב, ראש ההסתדרות היום, איש מאוד חיובי, בהחלט פתוח להסכמי שכר מתקדמים, את יודעת, אז אני לא חושבת שהוועדים זה הבעיה של מדינת ישראל. הפריון הנמוך בגלל שאנחנו, ההון האנושי שלנו לא מספיק משכיל, בגלל הבירוקרטיה החונקת, וחרדים וערבים, שתי אוכלוסיות שמפגרות מאחור, הערבים לא כל כך שבאשמתם, הם רוצים לסגור את הפער, הם לא מצליחים ולא נותנים להם מספיק, חרדים לא רוצים לסגור את הפער. זאת אומרת, זאת הבעיה הנוראית עם החרדים. נוח להם להישאר משקולת על החברה ועל הכלכלה בישראל, ואת זה צריך להגיד בריש גלי, זה גם הרסני, זה גם לא מוסרי. כן, בני, אנחנו ניתן לך תכף להגיב, אני רוצה לפנות אליך איציק אלרוב, אתה היית מראשי המחאה החברתית 2011, אתה גם בין המגזר החרדי, תובנה שלך על הדברים הקשים האלה שמרב משמיע כאן. קודם כל אני חושב שיש פה איזשהו שילוב בין מה שמרב אומרת, היעד שהיא רוצה להציב בהכנסת הציבור החרדי לתוך שוק התעסוקה, שבסופו של דבר עיקר הבעיה היא לא אצל הנשים החרדיות, אלא אצל הגברים החרדים, ואני גם מסכים עם בני שהרטוריקה של אביגדור ליברמן היא מזעזעת, אבל בסופו של דבר אני חושב שתחזיות האפוקליפסה שמנסים לצייר כאן הם פשוט לא התממשו מסיבה מאוד פשוטה, הציבור החרדי הולך ומשתלב בעולם התעסוקה, תרצו או לא, פשוט צריך לפתוח את העיניים ולהסתכל על זה, יותר ויותר צעירים חרדים מנסים לשלב או אפילו משתלבים בעולם התעסוקה, הבעיה היום זה לא רק מקומות התעסוקה, האם הם נכנסים או לא, אלא איכות התעסוקה, הציבור החרדי היום מגיע למקומות תעסוקה והוא מקבל תעסוקה באיכות מאוד מאוד נמוכה ובשכר מאוד מאוד נמוך, אני התעסקתי עם זה ב-2015, כיועץ שר הכלכלה לענייני תעסוקת חרדים, ואני חושב שאחת הבעיות זה שהמנוע של המדינה היום במשרד הכלכלה ובמשרדים שונים, מכניס את הציבור החרדי לתוך העולם התעסוקה, אבל הוא לא נותן לו את ההכשרה הנכונה ואת המקום שבו הוא יכול למצות את פוטנציאל ההסתכרות שלו, ולכן הם נכנסים, את יודעת, כמו במשרות נמוכות כסדרנים, סדרני מדפים בסופרמרקטים ומוכרי פיצות, וזאת לא המטרה. כמו שאמרה מירב, אנחנו צריכים לדאוג לתעסוקה איכותית על מנת להגדיל את התל"ג, שלא רק המדינה תהנה מזה, אלא גם המשפחות עצמן שהם יסתכרו בשכר גבוה יותר, ובסוף אלה מעגלים, זה סייקלים. ברגע שמשפחה עם 7, 8, 9 אחים רואים את אחד מהם הולך ומצליח לשלב בית של תורה, ויחד עם זאת הוא הולך ומסתכר בצורה מכובדת, הוא לא יוצא מהקהילה, מי שהלך והשתלב בעולם התעסוקה, לא זנח את עולם התורה, הוא לא זנח לגמרי את כל המאוויים של המשפחה שלו, אלא משלב את זה גם וגם, המעגלים האלה הולכים ומתרחבים, ואנחנו רואים את זה, משפחה שאחד, שניים, שלושה, מצליחים להשתלב בעולם התעסוקה, ועדיין נשארים בעולם החרדי, זה גורם גם לגיסים, גם לאחים, גם לבני המשפחה האחרים, למצוא את הדרך לשלב את החיים, את אורח החיים הזה, וזה בסופו של דבר העתיד, רק מה, הרטוריקה של ליברמן, היא רטוריקה שמרחיקה, היא בסופו של דבר גורמת להסתגרות בתוך הציבור החרדי, כי כביכול כרגע יש איזשהו אויב גדול, הבא לנו לצרינו, ובסופו של דבר זאת יריעה ברגל של המטרה שנשמע כולנו התכנסנו כאן. איציק, נדלג רגע לסוגיית יוקר מחיה, המחירים בסופר, מחירי הדלק, מ-2011 המחאה החברתית עד עכשיו מצבנו רק הלך ואורה, מחירי הדירות זינקו והם הולכים ומזנקים, הבועה הולכת ומתנפחת. יש בכלל מה לעשות, איציק?
אז קודם כל אני חושב שאלף, המחאה החברתית דה פקטו השפיעה בצורה דרמטית, לפחות אם נסתכל רק על הנושא של מחירי המזון בעשור האחרון, המחירים לא עלו, אם אני מנטרל את מחירי הדיור ואת מחירי הפירות והירקות, וזה כתוצאה מהמחאה החברתית והציבור שבעצם אמר את דברו, אבל כמובן שאם אנחנו מסתכלים במכלול הגדול, אנחנו מדברים היום על יוקר מחיה מטורף במדינת ישראל, בטח ובטח במחירי הדיור שהכפילו את עצמם בעשור האחרון, ואני לא נכנס לכל הבעיות הרגולטוריות של העסקים הקטנים, והדלק והארנונה ומחירי החשמל וגני הילדים. הבעיה שלנו, הבעיה העיקרית היא שהיום הפוליטיקאים התאהבו בפוליטיקה של סיסמאות, ולא בפוליטיקה של יעדים. מה הכוונה? עכשיו כולם כביכול באים ומוחאים כפיים, הנה החליפה הממשלה, הממשלה שלא טיפלה במשך 10 שנים ביוקר המחיה, עכשיו הגיעה הממשלה אחרת. הבעיה, שגם הממשלה הזאת היא מעדיפה שאנחנו נמשיך להתעסק בכן ביבי, לא ביבי, האם אנחנו יכולים להתעסק בכל הסיסמאות הנבובות האלה, שלא משפיעות על כלום, על מהות החיים שלנו, על אורח החיים שלנו, על איכות החיים שלנו, אבל כשאנחנו דורשים מהם פוליטיקה של יעדים, פוליטיקה של יעדים זה אומר, האם אתה הצבת לעצמך כמנכ״ל משרד השיכון והבינוי, או מנכ״ל משרד האוצר, או מנכ״לית משרד הכלכלה, אם אתה הצבת לעצמך יעדים ועמדת בהם, הצלחת להוריד את המחירים, הצלחת לשים את עצמך בתוך מסגרת שבו אנחנו כציבור יכולים למדוד אותך, כן או לא. ברגע שאנחנו נעבור לפוליטיקה של יעדים, ואנחנו נוכל לומר להם, האם כן עמדתם ביעד, הצלחתם, אם לא, נכשלתם, הם יהיו במקום לא נוח, ולכן הם גם כרגע מנסים להקטין את המאבק ברשתות החברתיות בכל מה שקשור ליוקר המחיה, כי זה לא נוח להם. הפוליטיקאים כולם, משמאל ומימין, מעדיפים להמשיך בפוליטיקה של סיסמאות. האתגר שלנו, הציבור, זה לדחוף אותם לפוליטיקה של יעדים. לשים להם מטרות, ועל ידי זה לבחון אותם. אני יכולה לחלוק על האמירה הזו? כן, בקצרה, כן. כן, ממשלת השינוי, המהלך הכי חשוב, אולי אי פעם, לשיפור יוקר המחיה, לא בתחום הדיור, שם אני מסכימה שאין הצלחה, אבל בתחום אחרים נעשה לפני חודשיים, חוק ההסדרים, רפורמת היבוא, חברים, זאת רפורמה ענקית, מהותית מאוד, אמיצה מאוד, באמת כל גורמים שיכלו להתנגד, יצאו כנגד כולם, נגד היבואנים, נגד מכון התקנים, כנגד כולם, אז נכון שזה עוד רק לפני חודשיים עבר, וזה לא התחיל להשפיע, אבל חד משמעית עושים, ועושים לא מעט, שוב, בדיור יש בעיה שלא נפטרת, זה אני מסכימה, אבל להגיד לממשלה הזו שהיא סיסמאות והיא לא עושה, סליחה, איציק, נגיד לממשלה הזו שהיא סיסמאות והיא לא עושה, סליחה, זה פשוט לא מחובר למציאות. הממשלה, מירב, תסתכלי על האמירות, רגע, איציק, רגע. אני לא סיימתי, לא הפרעתי לך. רגע, רק בקצרה, כי אנחנו רוצים לנות גם לבני שיושב כאן. שמה את חוק ההסדרים הכי גדול מאז 2003, ממשלה שעושה המון, אולי לא מספיק, אבל היא חד משמעית עושה המון. ואגב, ותראו את הצעדים לגבי החרדים, צעדים מאוד אמיצים, שוברי סטטוס קוו. כן. בני, אני רואה שאתה הולך והמפלס התגובתיות שלך עולה ככל ששומע את הדברים. אני יכול להתווכח עם מירב, אבל הגיע הזמן, בואו נוריד את זה לרמה העניינית. אולי אני לא כלכלן מדופלם כמו גברת מירב ארלוזרוב. אבל קצת אני מבין, הייתי גם כתב כלכלי כמה שנים טובות ביתד נאמן, ואני מבין קצת בכלכלה. מה שמניע את המשק זאת הצריכה. לא. רגע. אנחנו נשמע את בני אחר כך נוכל להילד. זה קניית דירות. עכשיו רגע מירב, תקשיבי לי טוב. אם משפחה חרדית שהבעל הוא אברך בקוידל, ומקבל מהמדינה את ה-700 שקל המסכנים האלו, אבל הדוד סם באמריקה, כן? נדבנים באמריקה שהם תורמים לישיבות, לאברכים, מאות מיליונים של שקלים או אפילו דולרים. כן. הכסף הזה מגיע למדינת ישראל. מה האברכים עושים עם זה? מה המשפחות עושות עם הכסף הזה? הם קונים אוכל, הם קונים מוצרי מזון, הם קונים את כל מה שמירב צריכה לבית וכל אדם אחר צריך. אתה תסתמך על נדבנות יהודית, פילנטרופיה יהודית, ולא תצא לעבוד. אני מתכוון לומר משהו אחר. יש הבדל בין משפחה חילונית עם שני ילדים, שהצריכה החודשית שלהם והתרומה שלהם למשק, לגלגול המשק, הוא מעט מאוד, הוא כלום. לא נכון. כי הם קונים חלב אחד בשבוע, אבל אם אני צריך לשרת את קונצרן תנובה, שמעסיק ים של עובדים וחקלאים, מי היום מספק את את הכלכלה הכי מרכזית לחברת תנובה במדינת ישראל, או לטרה, זה הציבור החרדי.
כי יש לו... אפשר לא להוציא את כללי הכלכלה מחדש? מירב, מירב, שוב, לא הפרעתי לך. נקודה אחת של בן ונחזור אליי. אותו דבר גם עם דירות. אותו דבר, הם מניעים את גלגלי המשק. זה מה שמניע. ולכן אני אומר, עם כל הכבוד, אם ניקח את ה-OECD ונעשה את בהשוואה, לא פר נפש, אלא פר משק בית, ואז לחלק את זה לנפשות, אני חושב שמדינת ישראל תהיה במצב מעולה. לכן אני אומר, הגיע הזמן להוריד את המפלס הזה, ודבר נוסף, אני בהחלט מסכים עם איציק. כשהיה בשעתו חוק הגיוס, והייתה אותה עצרת מפורסמת בירושלים שמאות אלפי חרדים, מה בעצם העצרת הזאת גרמה וחוק הגיוס? כמו שאמר איציק, הציבור הסתגר, כשהתחיל איזשהו תהליך של חבר'ה שלא לומדים, להתגייס, ובא חוק הגיוס, סגר את כולם שוב בפינה, אתם נלחמים נגדנו, אנחנו נחזיר מלחמה. זה מה שליברמן עושה. עכשיו, אם ליברמן היה באמת רוצה לעשות את הדברים בצורה אמיתית, הוא לא היה מדבר בשנאה כזאת, בהסתה כזאת. מירב, את יכולה להסכים שהסגנון המשתלח... לזרוק את החרדים ממריצות בפח זה. רגע, אבל חברים, בואו נצמד לעובדות. בואו נשמע את מירב. יש שם לי עובדות. חוק הגיוס החדש עושה בדיוק את זה, משחרר את החרדים מגיוס לצבא. בגיל 21, אודרום, הם משוחררים, יכולים ללכת לעבוד. הרי בדיוק כל מה שהחרדים כביכול רצו כל השנים. אבל דיברתי על חוק הגיוס הזה, דיברתי על חוק הגיוס הקודם. אז למה פתאום החרדים לא מרוצים? למה הם לא מרוצים? אני מרוצה, הנה אני מגלה לך סוד, אני מרוצה. רגע, החרדים, החרדי ברחוב בוודאי מברך על כך. מי לא מרוצה? הנהגה החרדית, שנוח לה להשאיר את הצעירים בתוך חומות הגטו. בסוף יש כאן באמת הנהגה שהוא מובילה את החברה שלה למקומות לא טובים. במשך הרבה מאוד זמן, זאת המחשבה באיזשהו מקום היא טעות קריטית. למה? כי הרבה פעמים אנחנו שומעים את השיח הזה באולפנים, שאנחנו הפוליטיקאים החילונים מדברים אל הצעיר החרדי ולא אל העסקנים החרדים, ואנחנו נלך ונפעל ונפתח לו את השורות והוא יעזוב. בסופו של דבר הציבור החרדי מצביע פעם אחר פעם לאלה שאנחנו קוראים להם מסכנים. והמחשבה הזאת שיהיה אפשר לדלג מעליהם. בואו נחזור לרמת העובדות. חוק הגיוס משחרר את החרדים מחובת גיוס בגיל 21. למה אתם באים בטענות? מירב, את יכולה לענות לטענה שאלה כאן בני? אומר כאן בני בצורה מדויקת, הוא לא נגד זה. שוב, בסופו של דבר, אתה יכול לעשות את הדברים, מי שכולו, אבל העובדות כאן זה לא הדבר היחיד, כי הרטוריקה והפסיכולוגיה היא משפיעה מאוד. אם אתה היום תלך ותתקוף את הציבור החרדי, אתה תסגור אותו בחזרה בדלת המותה. אני לא עוסקת ברטוריקה, אני עוסקת בעובדות ונתונים. אני עוסקת בעובדות ונתונים. בסדר, אבל מה לעשות שפוליטיקה, פוליטיקה זאת גם רטוריקה. חוק הגיוס הוא מהפכה, הוא משחרר את החרדים בגיוס הצבא בגיל 21. אלה לעובדות, נקודה. אני מסכים איתך, מירב, מירב. למה החרדים לא רוצים את זה? לא יודעת. מירב, אני מסכים איתך לגמרי, שאם נסתכל נטו על חוק הגיוס, שעכשיו חוקק, לא מה שהיה אז בעבר, אלא חוק הגיוס האחרון, אני יכול להסכים עם כל מה שאת אומרת, אבל מה אומר איציק ומה אני בעצם אומר? הרטוריקה וכל, לקחת את הציבור החרדי והכניס אותו לפינה, התוצאה תהיה הפוכה. וזה בדיוק מה שאני אומר. אז מירב ארלוזורוב מדברת אולי כלכלית, מדברת עניינית, תעסוקתית. אבל עם כל הכבוד, הציבור החרדי לא שומע את מירב ארלוזורוב. בני, מה כן? הציבור החרדי שומע את איווט ליברמן. את השנאה שלו, את ההסתה שלו. אני רוצה מכם, חברים, רגע, אני רוצה מכם מכל אחד, משפט אחד, שאנחנו לצערנו זמננו קצר. מה כן יכול להועיל להוציא את החרדים החוצה מעבר למה שנעשה עד כה? אז הנה, במקום רטוריקה, להסתכל על נתונים. צעיר חרדי יקום מחר בבוקר וגלה שבגיל 21 יוכל ללכת לעבוד. זה לא ישפיע, זה לא ישנה. בואו נראה. למרות הרטוריקה שלנו. איציק אלרוב, מה יכול לסייע לשנות את תמונת המצב של תעסוקת הגברים החרדים? א', לייצר בעיקר שיתופי פעולה ושיח ישיר וכנה ביחד עם הציבור החרדי ולא מעל הראש שלו. כל המחשבה הזאת שאנחנו נכתיב לכם ואנחנו נאמר לכם מה לעשות ואתם תעשו את זה כעדר שאנחנו בעצם החלטנו לו, זה לא יקרה. בסופו של דבר הפוליטיקה... זה קרה כשביטלו ב-2003 את קצבאות הילדים המנופחות, זה קרה, נשים חרדיות התחילו לצאת לעבודה. אל תשווית מה שהיה ב-2003, אל תשווית מה שהיה ב-2003 לאיפה שאנחנו נמצאים היום. יש מושג של עת לעשות לשם הפרו תורתך, ואם היום הציבור החרדי
ירגיש שהוא במצב שבו הוא מותקף על ידי הפוליטיקאים החילונים, על ידי ממשלת השינוי, הוא יסתגר גם אם זה במחיר שהוא יצטרך לקחת את הגזרות הכלכליות ולהצטמצם. מה לעשות? בסופו של דבר הפוליטיקה זאת פסיכולוגיה של המונים, ולא רק נתונים כלכליים, ולכן הוא יעדיף להסתגר, ובעיקר שלא יאמרו לו מה לעשות. ולכן השיח הזה, לדבר בצורה ישירה. אני רוצה במידה מסוימת... מה אפשר לעשות כדי לשפר את שיעור החרדים העובדים? זה לא חוכמה רק מה שאינציק עושה, לזרוק את כל חיצי הביקורת לצד השני. אני בהחלט אומר, הגיע הזמן גם לביקורת עצמית. הציבור החרדי, המפלגות החרדיות נמצאות היום באופוזיציה. זה, איך אומרים? זה בסדר גמור. לא יקרה שום דבר אם אחת לכמה זמן נשב באופוזיציה. אבל יש אופוזיציה קונסטרוקטיבית שיכולה כן להשיג הרבה דברים, גם מספסלי האופוזיציה. אבל מה בעצם עושים הנציגים החרדים? הם מרימים לליברמן להנחתה, ובמקום שבנט... תן דוגמה למהלך אחד שיכול להעלות את שיעור החרדים. אז אני אומר, אם הנציגים החרדים היו עובדים בצורה עניינית מול הממשלה, אני בטוח... רגע, שנייה, אני אומר, אני בטוח שבנט לא היה נותן לליברמן להשתולל על ימין ועל שמאל. אוקיי, אבל ברגע שגפני קורא לבנט פסיכי, והוא קורא לו מנוול וקורא לו אפס, מה שנשאר לממשלה הזאת זה בעצם לבנט, להגיד לליברמן, שחק אותה, תעשה מה שאתה רוצה, כנס בחרדים. בני, תענה לי בכנות, צריך להוציא יותר חרדים, גברים חרדים לעבוד? ראוי בעיניך להגדיל את שיעור החרדים. אני אגלה לך סוד, אני טוען, לא מהיום ולא מאתמול, רוב הגברים החרדים עובדים. את יודעת אבל מה הבעיה? שחור. בדיוק. כי בגלל שקשרו את הנושא של צבא, ומה יקרה עכשיו? ברגע ששחררו את הלינקג' המטומטם הזה, הדבילי הזה, שלשמחתי, באמת דמרקר, וכל החבר'ה בדמרקר נלחמו בעניין הזה. תיצאו מהעניין הזה של חיבור צבא ועבודה. שחררו את העניין של עבודה, ואני בעד מה, מה שהם עשו. מה שיקרה בסופו של דבר, שהרבה חבר'ה חרדים שעובדים היום בשחור, ייצאו ויעבדו בלבן, כי הם לא מחוברים לנושא של צבא, הם לא חייבים לעשות את הצבא כדי ללכת לעבוד. ואז גם הרב ארלוזרוב תראה את מה שאני אומר היום, שיש גם רוב גברים חרדים שעובדים. לא כולם מסוגלים ללמוד בכולל. אני למדתי בכולל קצת, תאמין לי, זה הכי קשה בעולם לשבת וללמוד מהבוקר עד הערב בכולל. אבל בני, אני רואה את החברים שלי, מי שחושב שכל הסיפור כולו זה רק להכניס אותם לעולם התעסוקה ולא לתת להם תעסוקה איכותית ושכר מכבד ולתת להם את ההכשרות המקצועיות הנכונות, בסופו של דבר זה יוביל אותם בחזרה. היום תבינו, הסיטואציה היא שאם אתה הולך להרוויח שכר מינימום, לא שווה. הייתם ערך כבר עד כה 25 דקות, הייתם מרתקים, והלוואי שיכולנו להמשיך איתכם עוד 25 דקות, אני מתנצלת, אבל זמננו תם. מירב, אני רק אאפשר לך להשלים את המשפט שהתחלת. כן, אני רק מזכירה לכולם, הלב הבעיה כמובן זה לימודי הליבה. היה התפתחות, או יש התפתחות מאוד מעניינת, שאולי בלז רוצים להתחיל ללמד ליבה בתמורה לתוספת תקציבים. הנה אולי באמת רוחות של שינוי, אני לפחות מקווה ככה, כולנו מקווים ככה, ואם זה יקרה, אז זה באמת השמיים המגבול. מירב ארלוזרוב, פרשנית וכתבת בחירה, עיתונאית בחירה בעיתון דה מרקר, יועץ אסטרטגי, יועץ תקשורת איציק אלרוב, ויועץ התקשורת הנפלא בני רבינוביץ', תודה רבה לכם. אני לא יועץ תקשורת, אני עיתונאי. עיתונאי כמובן, ופרשן בעיתונות החרדית, יתד נאמן? נכון. סליחה. אז אנחנו, תודה רבה, נאחל לכולם, כלכלה ישראלית טובה יותר ומוצרים זולים יותר, תודה. תודה, ערב טוב.